שוב מדברת על נשימות, שוב מדברת על להתחבר לעצמכם דרך האוויר, דרך הנשימה. זה כל כך קל, זה כל כך פשוט, וזה אפשרי. אז הנה, נכנסתם לרכב, תנשמו, קחו אוויר. ותוציאו באיטיות רבה, כמה שיותר לאט. הנה. זה מאט את המחשבות, מאט את הכל, נותן לנו איזשהו עוגן לשלווה. הנשימה היא עוגן, תשתמשו בה. היא כלי עוצמתי ביותר. אין, נשימה זה הכלי הכי חזק שיש לכם, שיש בידכם, שיש ברשותכם. אז למה לא להשתמש? נמסטה.